איזה יופי. יד האוזן, שחרר. ברקסים על יד האוזן. כן, אסף. איפה האוזן שלך? אוקיי, יפה. עכשיו 45 מעלות שמאלה. היגוי גוף שמאלה, גם ברקסים. בשחרור הדין. יפה, אסף. זה הכיוון שלך. שני ברקסים מתוחים על יד האוזניים. אוקיי, יפה מאוד. תמשיך ישירות. כן, אוקיי. טרמיקה, מזל טוב. טרמיקה ראשונה. להיות מוכן לפיק. עכשיו אסף, רק המגוי גוף 90 מעלות שמאלה. יאללה, רק המגוי גוף 90 מעלות שמאלה. כן, תניח הגוי גוף וחכה. חכה שהוא יפנה. יפה מאוד. יפה מאוד. תמשיך ישירות. תסתכל על שדה נחיתה. אתה רואה מטה? כן? אנחנו נתייחס כרוח מזרחי. עכשיו עוד פעם 90 מעלות שמאלה. רק המגוי גוף. יאללה. רק המגוי גוף. יפה מאוד אסף. יפה מאוד, תמשיך ישירות, כן. גם אתה יכול להרגיש מהירות קרקעית. אנחנו זזים די מהר, אוקיי? לכיוון מערב. רוח מזרחית. תמשיך לכיוון שדה נחיתה. עכשיו 90 מעלות ימינה, גם ברקס וגם גוף. גוף וברקס, ימינה, 90 מעלות ימינה. כן, אוקיי, וטס ישר, יפה מאוד. זה הכיוון שלך, יפה מאוד. 30 מעלות ימינה, 30 מעלות. כן, תמשיך ישירות. יפה מאוד. אסף, תתכונן לשמינית חזרה ימינה. שמינית ימינה, יאללה. ימינה, שמינית ימינה. מתחילים שמיניות. וחוזרים, עוד ימינה. היגוי גוף, ימינה, יותר זריז. ומשאיר עוד ימינה. עוד ימינה. חוזרים. עוד ימינה. היגוי גוף, תשאיר, כן. יפה מאוד, טיפה עוד ימינה, חוזרים. כן. יפה מאוד. עכשיו 180 שמאלה. שמאלה 180. שמאלה. כן, מחזיק את השמאלי. יפה מאוד. לא עוזב, לא עוזב. שמאלה וחוזרים שמאלה. שמאלה. ואין פיינל, חוזרים, אסף. כן, שמאלה, חוזרים שמאלה. יפה מאוד. תמשיך ולהיות מוכן לשמינית ימינה. עכשיו שמינית ימינה, אסף. ימינה. חיצוני טיפה מתוח גם. יפה מאוד. שמינית ימינה וחוזרים ימינה. ימינה. עוד ימינה אמרתי. אוקיי, ולהיות מוכן עוד... כן? ועכשיו שמאלה ופיינל. שמאלה 180. שמאלה ופיינל. כן? זהו, נגד הרוח. קו ישר. זהו, מצב עמידה. זה מצב עמידה. מצב עמידה. אוקיי, מצב עמידה, יפה מאוד. ספיד סקשן. אוקיי, משיכה קטנה. מחכה. עד הסוף עכשיו. ורק.